אנחנו רוצים להביא את חמאס למקום של פירוק. את ההנהגה שלו, הזרוע הצבאית שלו, את מנגנוני העבודה שלו, ולכן אנחנו תוקפים מאוד מאוד חזק, הורגים מפקדים בכירים, הורגים פעילים, משמידים תשתיות, פועלים בנחישות רבה מאוד, אבל הדרך היא דרך של התקפה מאוד נחושה, של פגיעה בחמאס בכל מקום שהוא נמצא בו ובכל דרך. תמרון בדרום מוכן בצורה טובה מאוד. פיקוד דרום העמיד תוכניות איכותיות. יש שיקולים טקטיים, אופרטיביים, אסטרטגיים, שנתנו עוד זמן, וכוחות שיש להם עוד זמן מתכוננים טוב יותר, וזה מה שהכוחות עושים עכשיו. אני ער מאוד להתגייסות הרחבה בכל צהל, גם סדיר וגם מילואים, אנחנו רואים את זה בכל מקום.